היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, אורחים, אני רוצה לחזור על הראשונות וגם להגיד דברים שהם אולי טיפה שונים מהתפיסה הכללית. אני מאוד מאמין בחינוך של ההורים. הם אלה שאחראים על הילדים שלהם, הם אלה שצריכים להתוות את הערכים שעליהם הילדים גדלים, ומבחינתי הם גם רשאים להחליט לאיזה מקום לשלוח את הילדים, לאיזה בית ספר ולאיזו מערכת חינוך. יחד עם זה, אנחנו כמדינה לא יכולים לאפשר חינוך של רצח, חינוך שפוגע ביציבות שלנו כמדינת ישראל. מה שקורה היום, ואנחנו עדים כולם למה שמתרחש במזרח ירושלים ולא רק בה, זה שגדלה פה חברה שהיא אין לה שום קשר לערכים של מדינת ישראל ובכלל לערכים אנושיים. זה מתבטא גם בפשיעה לאומנית אבל גם בפשיעה פלילית. אי אפשר לנהל מדינה שהיא מושתתת רק על ענישה משטרתית או הרתעה. כל מדינה נורמטיבית מטפלת באחוזי ענישה נמוכים מאשר במדינת ישראל, מכיוון שהמערכת שתומכת את מערכת ההרתעה זו מערכת של חינוך משמעותי וערכי. מה שאנחנו רואים היום במדינת ישראל ובעיקר במזרח ירושלים זה אין דין ואין דיין, איש הישר בעיניו יעשה, וזה פוגע גם בחברה הערבית. זה פוגע בעיקר בחברה הערבית, אבל זה פוגע גם בנו. אנחנו רואים ילדים בני 13 שמחזיקים נשקים ומנסים לרצוח אותנו, ולא בפעם הראשונה, שכולנו מבינים שהילד הזה יתאמן על הנשק הזה, ואף אחד לא נתן את הדין, והעדיפו להכיל אותו, לספוג את זה פנימה, וכולנו מבינים שבמזרח ירושלים לא מסתתרים רק 5 כלי נשק, כמו שהמשטרה דיווחה לאחרונה שהצליחה לאסוף מספר מצומצם של כלי נשק, אלא יש שם הרבה מאוד כלי נשק לא חוקיים, אלא יש פה שוב מדיניות של התעלמות והכלה, שהיא פוגעת בראש ובראשונה בחברה הערבית, אבל היא פוגעת גם בנו. וכשאנחנו רואים אחרי זה נערים שהולכים ומסתובבים ומציקים לנערות יהודיות ומעלים את זה לטיקטוק, או שרואים חבר'ה שהולכים לנער או לקבוצת אברכים חרדים ומושכים להם בזקנים כמו שראינו במאה הקודמת, אז אנחנו מבינים שיש פה אשם תורם של המערכת שהפקירה את הזירה ונתנה לפראי אדם האלה להתחיל לפגוע בנו. ונתנה זה לא עשבים שוטים, זה כבר יער שלם של עצים שמכוון כולו לפגוע ביכולת שלנו כאזרחי מדינת ישראל לחיות פה בבטחה. אני רוצה לומר שאנחנו בממשלה הזו לא מקבלים את תפיסת ההכלה הזו. אנחנו באנו לפה לשנות את הדירקטיבה הזו. אנחנו לא מוכנים להמשיך ולעצום עין למול מה שקורה היום בתוך המערכת הזו, כי אנחנו חייבים לדור הבא. אנחנו חייבים גם לדור שלנו, אבל אנחנו גם חייבים לדור הבא. אם אנחנו לא נעצור את זה כאן ועכשיו, מכיוון שאנחנו רוצים להכיל, ומכיוון שיש לנו תהליכים, ומכיוון שילדים בכיתות י"א וי"ב לא יכולים להיבחן על הבגרות, אנחנו פושעים גם כלפינו וגם כלפיהם. יש לנו אשם תורם במה שקורה בדבר הזה. הסיפור הזה שמדברים עליו בתקשורת של טרור בודדים הוא הזיה. אין שום טרור בודדים. זה קולקטיב שמחנך את הילדים שלו לפגוע בנו. זה קולקטיב שמחנך את הילדים שלו להתעלם מהחוק של מדינת ישראל. אבל זה לא הבעיה רק שהקולקטיב הזה נמצא שם. הבעיה וההזיה שאנחנו כמדינת ישראל מוציאים כסף מהכיס שלנו ומממנים את הטירוף הזה. איפה נשמע דבר כזה בעולם כולו? איפה נשמע דבר כזה תראו לי מדינה אחרת בעולם שמוציאה כסף מהכיס שלה, מממנת חינוך שקורא למחוק את המדינה, שקורא לא לשמור על חוקי המדינה. אני לא מאמין שיש דבר כזה. זה מדינה בהתאבדות. ואנחנו צריכים עכשיו לחכות לאיזה יועמה שיבחון האם במבחן הסביר זה הסתה או לא הסתה? זה לא נורמלי. אנחנו חייבים לגדוע את הטרור הזה, אנחנו חייבים לגדוע את המערכת החינוכית הזאת. לא נוכל לומר ידינו לא שפכה את הדם. לא נוכל.
מכיוון שאנחנו אחראים על תכני הלימוד, אנחנו מדינה ריבונית, וכמדינה ריבונית אנחנו לא יכולים לאפשר בשטחנו ובתוך מערכת החינוך שלנו דבר כזה. ואני אומר, עוד הרבה לפני שאנחנו הולכים עכשיו למעצרים נרחבים, אנחנו יכולים לעבוד עם כנסות, אנחנו יכולים לקחת את התקציבים. אני רוצה לראות איזה בית ספר מצליח להתקיים כשאין לו תקציב. איזה מין דבר זה? הפגיעה בכיס, אנחנו צריכים לממן אותה? אני רוצה לשאול גם אתכם, גם המשטרה וגם במערכת החינוך. אני יודע, הבנתי מבדיקה קודמת שבירושלים, במזרח ירושלים, מסתובבים כ-5,000 אנשים מחבלים שיש להם עבר ביטחוני במשטרת ישראל. האם יש איזשהו חוק שאוסר עליהם להיכנס לתוך מערכות החינוך? אני שואל גם אתכם, נציגי עיריית ירושלים, אריה וחגית, האם כמו, אני שוב חוזר לדימוי שנתתי מקודם, אנחנו יודעים שהיום אדם שהטריד מינית, פגע מינית, היה לו איזשהו עבר מיני, לא יכול להיות אפילו נהג של אוטובוס, לא יכול להיות מלווה טיול, כלום, הוא לא יכול להיכנס לשטח בית ספר. האם אותם מחבלים בעלי... הוא יכול להיות שר, אבל זה כן. האם אותם... הוא יכול להיות שר אחרי שהוא הדביק מדבקה ומערכת... לפי הצעת חוק שאנחנו קורא אחת למעלה, אנחנו דנים בה, הוא יכול להיות שר, רק בית המשפט מונע ואתם מוציאים בדלת. חבר הכנסת טור פז, הרמת לי, מיכאי, הרמת לי לגמרי. תודה רבה, הרמת לו להנחתה, אינכי, ממשיכים הלאה. טוב שהגעתי מוועדת חוקה כדי שיהיה. עוד רגע הוא יוכל להיות שר בלי מגבלות, אבל בסדר. שהגיע וחשב שזה דיון חשוב. תודה רבה, חבר הכנסת קינלי. השר, בבקשה. גם אני הגשתי אותו. תמשיך בבקשה. אני אולי כדאי לקבל תשובה לשאלה הזאת, מיכאל. אני אשמע את השאלה ששאל. אני אתן לך כמה שאלות ואני אשמח לקבל עליהן תשובות. אז אני שואל, האם יש היום מערכת, האם יש, אנחנו כשאנחנו כמשרד החינוך מבקשים, איך זה נקרא הטופס הזה של... טופס בגיר. לא, של... אישור מהמשטרה על היעדר... איך זה נקרא? היעדר עבירות מין. היעדר עבירות מין. האם יש לנו דבר כזה, היעדר עבר ביטחוני? לא ייתכן שבבתי ספר, ואני יודע שבמזרח ירושלים היה דבר כזה, מכניסים ומזמינים טרוריסטים לחנך את הילדים, כמו... זה דברים שקורים. האם צריך חקיקה מיוחדת? אולי תגידו לנו, מה צריך בשביל שמשטרת ישראל או שמשרד החינוך ימנע מהטרוריסטים האלה להיכנס לבתי הספר? זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, האם אנחנו יודעים היום לסמן בתוך בתי הספר מפקחים שלנו שיושבים בתוך המערכת, ובודקים שהרוח הכללית שיש שם היא רוח... אני לא ביקשתי עכשיו שיתחילו להאמין בתנ״ך ובנביאים. אני מבקש שלא יסיתו לרצח, שלא יסיתו נגד החוקים של מדינת ישראל. ודבר נוסף שאני רוצה לומר, חבר הכנסת שהיה פה, שדיבר על זה שהנרטיב של האומה הערבית היא שלא הייתה פה ירושלים. אני רוצה להקריא מספר פסוקים מהקוראן, ואחרי זה אני אחזור לשמוע את הדברים שלכם, את התשובות שלכם. הזהרנו את בני ישראל, ככה כתוב בסורת המסע הלילי, ויש פה מזרחן שיכול להעיד שהדברים שלי נכונים. פעמיים תרבו שחיתות בארץ ותגיעו לגדלות רבה, זאת אומרת, יש לנו שתי גלויות, כן? ובהגיע הפעם הראשונה שילחנו בכם את עבדינו, שישלטו במשכנות וכך תקוים ההבטחה. חוזר הקוראן ואומר, זאת אומרת, אנחנו היינו פה בארץ ישראל. ואז, בפעם השלישית, החזרנו לכם את השלטון, והענקנו לכם רכוש ובנים, ויותר וריבינו את כוחכם. זה על, כמעט על פי כל הפירושים של הקוראן בסורת המסע הלילי. אני קורא פסוק 6 או 7, יש מקומות שזה 7 ו-8, זה לא משנה. גם על פי התפיסה המוסלמית, ארץ ישראל שייכת לעם היהודי, ואני שואל, האם לא...